קהל, חגיגה ענקית ביציע של מיד ביתר. מיד נראה גם את התמונה הזאת של הקהל. איזה תמונה, אבל מודי. כן. איזה תמונה. יש אף שחקן של רעננה שהיה איתו ואלה שהתגוננו, אף אחד לא רץ לשופט. כן, כן. אתה יכול להגיד מילה טובה לצלם שלנו, זה לא... אל הרחבה, הנגיחה לא טובה, לא מדויקת, רעננה מתחילה להבין בדיוק את הסיפור שלה במשחק הזה, שהיא תישאר עם 12 הנקודות הביתיות שלה ותישאר בשלב הזה במקום הרביעי, אבל...